טוב, אני מקווה ששומעים אותי עכשיו. בואו נתחיל עוד פעם את השאלה. יש לנו כאן שאלה של מעגל תבנין, אוקיי? מתוך מבחן שלקחתי ממרצה אחר. מבקשים בסעיף א' לעשות שקול תבנין בין A ל-B. אתם שומעים אותי, חבר'ה, או לא? כן, שומעים. כן. יופי. אז קודם כל צריך לעשות גם את R תבנין וגם את E תבנין. בשביל R תבנין, אני משתק את... משתק את כל המקורות מתח, זה נהיה בעצם חוטים, ואז אני מקבל את המעגל שנראה בצורה הזאת. עכשיו אני מקווה שכולם רואים שיש פה כוכב משולש. אין פה שום דבר לא בטור ולא במקביל. ברגע שאין לי שום דבר לא בטור ולא במקביל, כנראה מתחבא פה כוכב או משולש. עכשיו זה תרגיל קלאסי של כוכב משולש. כי R1, R2 ו-R3, זה משולש. R3, R5, R4, אם תסתכלו טוב, זה גם משולש. אפשר להסתכל על R2, R3, R5 בתור כוכב. או R1, R3, R4, גם בתור כוכב. אם תהפכו את אחד מהם לצורה הנגדית, התרגיל הזה פתור. ויש לנו בדיוק את התרגיל הזה במחברת בתור... התרגיל הראשון שעשינו בכוכב משולש. זוכרים או לא זוכרים? כן, זוכרים, שכל פעם הבאת שתי נקודות אחרות. יפה מאוד. אז אני יכול לעשות את הדרך הרגילה והפשוטה, לקחת למשל את המשולש R1, R2, R3, להפוך אותו לכוכב, ואז הדברים מסתדרים פיקס. שנייה אחת, חבר'ה, יש לי פה טלפון, רגע. קודם. אוקיי, אז אנחנו חוזרים. זה דרך אחת להפוך באמת את המשולש לכוכב. אני לא רוצה לעשות ככה. אני רוצה לעשות עם זרמי חוגים, עם מקור בוחן. בואו תעזרו לי לעשות את זה מהר. אני שם פה מקור של 100 וולט. 100 וולט. אני שם פה זרמי חוגים. מה קורה היום עם ה... עושים פה זה משהו. כולם רואים את הזרמים, חבר'ה? כן. תעשו לי בזריזות צ'יק צ'ק את הזרמי חוגים. מה אני צריך מכל הזרמים האלה שסימנתי? חוגים. אחד. רק את I1 tag. זוכרים למה? I1 tag זה בעצם ה-I total. ברגע שאני אעשה 100 חלקי I1 tag, לא משנה, ערך מוחלט, לא ערך מוחלט, אני אקבל את ה-R total פה, שה-R total זה בעצם ה-R תבנין. זה פטנט שהוא אחלה של דבר למי שלא סובל כוכב משולש, מי שלא זוכר את הנוסחות, מי שמתבלבל, מי שלא אוהב את זה. זרמי חוגים מתקתק את הדברים האלה בזריזות. אז אני מחכה לכם שתיתנו לי צ'יק צ'ק את, את התוצאות. יש תוצאות, חבר'ה? יצא לי ה-1, 63.3, אבל שבת שיבדוק אותי. 63 נקודה כמה? 3.3. מיליאמפר מן הסתם.
שלא. אמפר יצא לך? הנגדים באומים, אז... כן, כן, וואו, זומים גדולים. שקצת מוזר לי, אבל... אוקיי. תני לי כבר בשביל הספורט את I2 טאג ו-I3 טאג. 30. 3 זה 10. יש עוד תשובה למישהו? כי יצא לי 48 נקודה משהו. גם יצא 48. אז רגע, מה שכתוב פה על המסך לא נכון? נראה מה כותבים לי פה. אוקיי, אז רגע. כנראה פה מרוב המהירות הייתה טעות באחד החישובים. אז אני אמחוק את זה. כן, מי יכול להקריא לי את התוצאות, בבקשה? עמית השני. אתם איתי חבר'ה או לא? 48.101. כן. 25.31. כן. 16.45. אוקיי. אמרנו שמה שרלוונטי לגבינו זה אך ורק ה-1 טאג. זה מה שאני צריך. אבי, אתה מדבר או שנעלמת שוב? אני עוד לא מדבר, פשוט שלושה דברים ביחד. מה, יש גבול גם למולטיטאסקינג כשאני יכול לעשות, סליחה. אז בואו נראה. יש לי את I1 טאג, עכשיו אני יכול למצוא את R-Tevenin בקלי קלות, בואו תעזרו לי. R-Tevenin זה פשוט 100 חלקי 48.101, כמה זה שווה? 2.07. עוד מישהו מאשר את זה? בואו נראה מה אייל כתבנו בצ'אט לפני זה. 2.078. כן, כן, בדיוק. כן, 8 גם. אוקיי. אז יש לנו גם את R-Tevenin. למי שרוצה לעשות את זה בדרך המסורתית, של כוכב משולש, שיהיה לו לבריאות. באמת אין שום בעיה. עכשיו, אנחנו צריכים לעבור ל-E-Tevenin. רגע, נעשה עוד פעם. עכשיו נעשה חישוב E-Tevenin. בשביל E-Tevenin, בואו ניקח עוד פעם את הסרטוט, שלנו ככה יפה, מסודר. רגע. זה חישוב E-Tevenin. טוב. עכשיו, יש לכם רעיונות איך אני אמצא את המתח בין A ל-B? עזרת טיול. ודאי שזה טיול, אבל בשביל לעשות את הטיול אני צריך למצוא זרמים, מתחים, מה לעשות, זרמי חוגים, מתחים. אתה מכפיל את, יש לך כבר את I1, אתה מכפיל אותו בנגדים, זה מחבר עם המקורות מתח. לא, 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 הנה, טעות נפוצה. המעגל שעשינו בשביל חישוב של R-Tevenin, זה מעגל אחר לחלוטין, זה מעגל עם שלושה חוגים. כמה חוגים יש פה ב-E-Tevenin? במעגל הזה. שתיים. שני חוגים. כל התוצאות שיש לך מהתרגיל הקודם לא שוות כלום. זרוק לפח. לא להתבלבל.
זה שני דברים שונים. עכשיו, אפשר לעשות פה זרמי חוגים, אפשר לעשות פה מתחי צמתים. כנראה אני אקח זרמי חוגים, אבל בשביל הספורט, בוא נראה, נגיד, והייתי עושה פה מתחי צמתים, נגיד. איפה אתם אומרים כדאי לשים את הצומת? את האדמה, סליחה. ואחד הקודקודים חוץ מה-A-V-B, נראה לי. אם אני שם פה, אז יש לי צומת אחד. סליחה, זה לא צומת. תכלס, זה צומת. אבל מה אני יכול לעשות? צומת מנוון. זה צומת מנוון, ואני פותר את זה עם שלוש משוואות ושלושה נעלמים, ואז ברגע שאני יודע את V2 ויודע את V3, מה זה E תבנין? V2 פחות V3. איתי? תכנן שאתה עשה ככה, לא אבין? אה? הוא רצה שיעשו ככה לפסר, לא? לא, דווקא מי שכתב את השאלות, את השאלה הזאת, הוא לא כל כך משתמש במתחי צמתים, בטח לא במתחי צמתים למתקדמים. זה בגלל שאתה למדת אצלי, אתה רואה את זה ככה. אז זה לגיטימי לחלוטין לעשות מה שהרגע אמרתי, להשתמש במתחי צמתים. אגב, אם כבר נהיה יותר חכמים, אז איפה כבר הייתי שם את האדמה? שיהיה לי יותר קל. הייתי שם את האדמה בבי, שם כמה צומת אחד, אוקיי? מה יוצא לי? ש-V1 זה כבר E-Tevenin. כמובן צריך לעשות שלוש משוואות בשלושה נעלמים, אי אפשר לברוח מזה. זו דרך אחת, אוקיי? דרך שנייה... לפני שבכלל הייתי ניגש למשהו, יש פה משהו שמאוד... זה, ה-E4 וה-E3 בכלל נעלמים. מה זאת אומרת? נכון. אפילו לא שמתי לב. אפילו לא שמתי לב לזה. כן, אתה צודק. אתה צודק, הם מבטלים אחד את השני. נכון? לא ראיתי את זה אפילו. יפה. עכשיו, חבר'י, אנחנו יודעים לפתור את זה עם מתחי צמתים, הכל טוב ויפה. אני רוצה שנעשה את זה עם זרמי חוגים. סתם, בשביל החזרה. מתחי צמתים נראה לי כבר יצא לכם מהאף. בואו נעשה קצת זרמי חוגים. זרמי חוגים, אני עושה כאן I1 טאג, I2 טאג, תיתנו לי בבקשה את התוצאות של הזרמים האלה, צ'יק צ'אק. קחו כמה דקות, תחשבו את זה. יצא לי I-Tag 1-3, I-Tag 2-1. רגע, I-Tag 3 בול? כן. ו-I-2 אתה כמה? 1. 1. עוד מישהו מאשר את זה? כן, אותו דבר. מעולה. אז בוא נראה. אני צריך לעשות עכשיו טיול מ-A ל-B. אני אלך במסלול, שכנראה גם מי שכתב את השאלה תכנן שנעשה. אני הולך מ-A ל-B. עכשיו, עמית שם לב כבר ש-E4 ו-E3 מבטלים אחד את השני, אני אפילו לא אקח אותם בחשבון. מה יוצא? שיש לי כאן זרם. של 3 אמפר, וכאן הזרם הוא של 1 אמפר. מסכימים או לא מסכימים? Yeah. אני טוען גם שלפי זה יש לי כאן 6 וולט, ופה יש לי 3 וולט.
מסכימים? כן. ולכן יוצא שהאי-תבנין שלי, מסלול טיעון מאוד פשוט, בואו נלך מ-A, זה מינוס 8 פלוס 6, חבר'ה, את E4 ו-E3 אני לא מחשיב בכלל, כי זה 6 פחות 6, זה מתבטל, כמו שעמית אמר, ועוד 3. זה יוצא פשוט 1 וולט. אוקיי? ולכן, אחרי כל העבודה הקשה, אני מקבל את המעגל הבא. זה קוראים E-Tevenin, לזה קוראים R-Tevenin, פה זה 1 וולט, ופה זה לנו 2.078. כן. עשיתי, בוא נראה. 7.8. יופי. זאת התשובה לסעיף א', 10 נקודות. אוקיי. ברגע שעשינו את זה, בוא נראה מה הוא מבקש בסעיף ב', הפוך את המעגל שקיבלת בסעיף א' למעגל תמורה נורטון. כלומר, מבקשים מאיתנו טריק רובוטריק. איך עושים? נכון. דברים פשוטים מאוד. לפתור את זה לוקח יותר זמן מאשר לפתור את זה. קודם כל, ההתנגדות, אני מזכיר לכם, זה בדיוק אותה התנגדות, אותו גודל התנגדות, זה האח התאום של R תבנין. I נורטון זה 1 חלקי 2 נקודה, זה, כמה זה יוצא? 0.481. יופי. יש לנו 12 נקודות מתוך 20. בואו נמשיך. סעיף ג' מחברים בין נקודות A ו-B מצבר בעל כעם, של 12 וולט והתנגדות פנימית של 4 אום. הקוטב החיובי של המצבר מחובר לנקודה B. אוקיי? מה הזרם דרך המצבר? מהו האספק שהמצבר מפיק או מקבל? מה מצב הפעולה של המצבר? במילים אחרות, הוא אומר, תן לי את האספק של המקור מתח הזה, ותגיד אם זה ספק או צרכן. אוקיי. עכשיו, אחד טמבל מה יעשה? ייקח את המעגל המקורי ויחבר אליו את הענף. בשביל זה אבל עשינו תבנין, בשביל לפשט את החיים. אז הנה, עושים את סעיף ג' בשביל ג' אני מסרטט את המעגל מחדש. אם תשימו לב, הלכתי לפי ההוראות שלו, נקרא לזה R קטן, זה נקרא E, זה נקרא כמובן E-Tevenin, וזה R-Tevenin, וזה 1 וולט, וזה 2.078, זה 4 אום, זה 12 וולט. אני מזכיר לכם מה הוא מבקש לדעת, הוא רוצה לדעת מה גודל הזרם דרך המקור הזה, הוא רוצה לדעת את האספק שלו, האם זה ספק או צרכן. נו, איך יהיה כיוון הזרם, חבר'ה? ככה? נגד כיוון השעון. מסכימים שככה הוא יהיה? המקורות עוזרים אחד לשני, כן? אין פה יותר מדי חוכמות. ולכן, I שווה ל-E תבנין עוד E חלקי R תבנין אתם רואים שהדברים רוקדים לי על המסך, חבר'ה? כן, כן, רואים את זה.
יודע מה קרה, מה קרה לי היום. ננסה לכתוב פה, אולי זה יותר טוב. דבר קטן, זה יוצא 13 חלקי, כמה אמרנו זה שם, 6.078. מה קורה היום? זה יוצא 2.138. רגע, שנייה אחת דימה, זה שאתה חישבת זה מעולה. רק אני נהייתי טמבל היום, וה... One note עושה לי הרבה בעלגן. 6.078. אף פעם לא קרה לי דבר כזה. לא יודע מה אני עושה. זה 13.078, כמה אמרת? 2.138. אוקיי, אז זה הזרם, הוא ביקש גם לדעת את האספק. P של E זה I כפול E, 2.138. אבי, יש את התשובות של התרגיל אחר כך, בסוף? לא, אנחנו פותרים עכשיו. את יכולה לרכז את זה אחרי זה. אשר עולם, מה קורה לזה היום? טוב, תנו לי את האספק כבר, אני לא יודע מה קורה לי היום. כמה זה 2.138 כפול 12? 25.666 ועד. התחילה אותי על העצבים. 25.6. אבי, בהפסקה אולי תעשה לו איזה ריסטארט או משהו, לא יודע. דווקא היום שהכנתי את כל השאלות מוכנות, מה נפל עליו? אתה משגע אותי, אתם רואים מה קורה, אני כותב, זה נמחק. אולי אתה רגיל ללוח מחיק, אולי כאילו, כשאתה כותב על זה, אולי יותר בזהירות. אוקיי, וזה כמובן ספק. אז ענינו גם על סעיף ג'. עכשיו בסעיף ד', מה הוא ביקש? איזה נגד יש לחבר בין ההדקים A ו-B במקום המצבר שבסעיף ב', על מנת שיתפתח בו אספק מרבי, ומהו אספק זה? זה ממש סעיף כינוח. הוא מבקש לדעת מה גודל הנגד שנחבר ככה שיהיה העברת אספק מרבי. מה התשובה לדבר הזה? ארתי בני. ארל שבתי בני. שווה 2 נקודה, אני כבר פוחד שימחק לי. 7.8. והוא רוצה גם את האספק. עכשיו, מחבר, אני מזכיר לכם, במקום לחשב כל כך, E-Tevenin זה 1 וולט, והנגדים עכשיו יהיו שווים. אז מה יהיה המתח על כל נגד? שתיים. חצי. חצי, נכון? ולכן, כן. ERL Max, בלי להתאמץ יותר מדי, זה URL בריבוע חלקי RL. זה חצי בריבוע, חלקי 2.0, כבר 0.7. לא לרקוד, לא לרקוד. יופי. קיצור, חשבו לי את הדבר הזה. שלוש נקודה שתיים אפס חמש. אז בזה... זה משהו אחר. איך עץ השלוש? טעיתי, עשיתי... אפס נקודה אחת שתיים.
איך עוד פעם? 0.12. יופי. אז יש לנו גם את התוצאות של סעיף ד'. בעצם עשינו את השאלה. שאלות על השאלה הזאת, חבר'ה. כן, אבי, שאלה קצרה, בלי לעכב אותך הרבה, רק אם תסביר לי את הפרנסים. כן. שכחתי בהתחלה, הבנתי שמה ענית, אולי הבנתי למה זה, שאם אני רוצה לקחת את ה... אני יודע, תמיד שהקיר החיצוני, בתרגיל כזה, זה היי טוטל. אמרת לי ששוב אני באופן, זה לא קשור לארט אבנים. לא זוכר מה הסיבה שאתה יכול להסביר לי בקצרה. למה לא משתמש בזה? עשית חתיכת סלט, אתה מתבלבל בין המעגל של חישוב ארט אבנים, שאתה רואה מול העיניים שלך כרגע. שוב, התוכנה פה מחקה לי את הדברים. כן, אני זוכר. אבל יש לנו כאן שלושה חוגים, וזה שונה מהמעגל של האי טבנין, שלא חיברתי מקור בוחן. ואז כמה חוגים יש לי פה? רק שניים. אוקיי, אוקיי, נכון. שני דברים שונים. אתה צריך לזכור, אי טבנין זה תרגיל אחד, אר טבנין, תרגיל שני. יש לך שני תרגילים בכל טבנין. אר טבנין ואי טבנין. מי שכתב את השאלה, תכנן שתעשה פה כוכב משולש. אני עקפתי אותו, עשיתי את זה עם זרמי חוגים, במקור בוחן. ואי טבנין, גם הוא תכנן שנעשה זרמי חוגים. גם עשינו. אבל זה שני זרמי חוגים שונים, שני מעגלים שונים. לא להתבלבל. עוד שאלות על זה, חבר'ה? תרגיל קל, בינוני, קשה, מה אתם אומרים? יחסית קל. יחסית קל. עוד מישהו? אילו ברגע שאנחנו יודעים באמת מה לעשות, אז הוא לא מסובך או משהו, הוא די קליל. נכון. אז בואו עכשיו אני אתן לכם תרגיל שאתם ממש מכירים אותו, ויהיה לכם קל. כי זה נחשב לכאורה אצל אותו, אצל מי שהביא את המבחן הזה, בתור תרגיל קשה. אנחנו עושים אותו יחסית זריז. בואו תראו תרגיל שהוא מחשיב אותו יותר קל. תרגיל כזה, אוקיי? רואים כולם? בואו ניתן לכם כמה דקות, ותחשבו לי בבקשה את הסעיפים פה, בסדר? אז חבר'ה, אני אשם... כן. הסתכלתי על התרגיל הזה מקודם, וראיתי שאפשר לעשות טריק רובוטריק עם IS4, עם RL, לא? נכון, צריך לעשות. כן, ואז יצא לך UAB, שזה 8 וולט. נכון, זה ככה? איך 8 וולט? בגלל שהמקור מתח יהיה למטה, והמקור מתח למעלה יהיה למעלה, ו... אבל יש לך התנגדות בטור, זה לא מקור אידיאלי. צריך לעשות פה מילמן. אתה עושה מילמן. חייב לעשות פה, זה תפור למילמן, זה... כן. מילמן למתחילים. אחרי הטריק רובוטריק, כן? אז בואו חבר'ה, קחו כמה דקות, תעשו רגע את החישובים, ואני כבר חוזר אליכם, בסדר? אז הנה, תתחילו לפתור. אוקיי, אז כמובן צריך לעשות פה טריק רובוטריק, ואז אנחנו מקבלים שבענף, איפה שהיה המקור זרם וה-RL, נקבל מקור מתח שקול של 8 וולט, ונגד של 8. אז בואו נעשה פה מילמן בזריזות, ואני מזהיר אתכם מראש, מי שכתב את השאלות האלה, הוא לקח אותם מתוך ספר שכל המספרים יוצאים שלמים. האם זה טוב או לא טוב? חבר'ה, אתם איתי? תלוי איך אתה מסתכל על זה. למה לא? למה לא? כי אז אתה יודע, נכנס להשתיה שכל התוצאות צריכות לצאת שלמות ומעולות, ואם הוא מקבל מספר לא שלם, הוא חושב שיש לו טעות. זאת הבעיה. אף אחד לא יתחייב שיהיה מספרים יפים. אף אחד. אוקיי? כן.
זה שאלות, גם השאלה הקודמת וגם השאלה הזאת, היא מתאימה לעידן שלפני המחשבונים. שיהיה קל לחשב, הכל מספרים נחמדים ויפים. הנה, תראה למשל, כתוב רבע ועוד שמינית ועוד שמינית. שמינית ועוד שמינית זה רבע. רבע ועוד רבע זה חצי. זה הכל קל לחשב. פה זה יוצא 8 ועוד 4, 12. 12 פחות 4, 8. אוקיי? 8 חלקי חצי, כמה יוצא? 16 וולט? ראיתם איך עשיתי בלי מחשבון? זאת הייתה הכוונה של מי שכתב את השאלה. אפשר לעשות את זה בלי מחשבון. האם היום כותבים שאלות בצורה כזאת? לא. אל תצפו לדבר כזה. אני יצא לי 2 וולט. יצא לי גם 2 וולט. אז איפה תהייתי? היא עשתה כמוני כנראה. כנראה NG כמוני ביטלה את ה-3, 1 ו-2, בגלל שזה 4 + 3 + 1. אז אני העלמתי את זה. לא ביטלתי שום דבר, פשוט רשמתי. אז גם הגעתי 2 וולט, כי עשיתי ככה. עשיתי בדיוק כמו שאבי עשה, יצא לי 2 וולט. 8 חלקי חצי, 16, מה עשיתי לא טוב? מי עוד קיבל 16, חבר'ה? למה אין קול ואין עונה, חבר'ה? מי יצא גם? אולי לא הכנסתם טוב למחשבון, עשיתם יותר מדי קומות, אני לא יודע מה... איך קיבלתם אחרי? למה לא 8 חלקי 8, כאילו, לא הבנתי. בדיוק, זה מה שגם אני ישר, 8 חלקי 8. אוי ואבוי לכם. מה, אתם עשיתם לי את זה? לא, למעלה, במונה, 8 חלקי 8. לא, למעלה, במונה, באמת 8 חלקי 8, לא... 16 + 8 = 8. אתם צודקים, אוי ואבוי לי. אבי, לחצת אותם. כן, נבן לו רגע. אוי ואבוי לי. בדקתי ערנות, חבר'ה. לא, זה מתיחה, מתיחה. זה דפיקות לב, זה לא ערנות. יגאל שילון כבר יצא ממזמן לפנסיה, זה כבר לא עובד. בקיצור, זה יוצא 1 חלקי... אז זה באמת 2, אתם צודקים. יופי, טעות שלי. אוקיי, תראו. המדל משתנה. כל כך הייתי בטוח בעצמי, כי שוב, יצא גם מספר יפה. אז זו טעות חמורה. אוקיי, אז יש לי את א', עשיתי אותו. עכשיו הוא מבקש למצוא זרמים בכל ענפי המעגל. חבר'ה, בוא נגיד ככה, למצוא את הזרם פה, למצוא את הזרם ב-IS3, IS2, IS1, אין מה למצוא פה. אנחנו יודעים את הזרמים, בחייכם. זה מקורות זרם, אוקיי? איך אני מוצא את הזרם ב-R1? יש לך את UAB. יש לי את UAB. אני יודע שהמתח עליו זה 2 וולט. אז חייב להגיד שהזרם הוא ככה. 2 חלקי 4 הוא חצי אמפר. מעולה. עכשיו, וגם כאן אותו דבר. יש לי 2 וולט על R3, 2 חלקי 8, זה ייתן לי... 0.25 אמפר. אז אני כותב כאן בשביל הסדר הטוב, סעיף ב', IR1 שווה פשוט חצי אמפר. IR3 שווה 0.25 אמפר. איפה הקושי האמיתי? למצוא את הזרם ב-E, וזרם ב-RL. איך עושים את זה, חבר'ה? 16 + 8, לא? שלא עושים את זה. תקסר. אפשר להתחיל עם טריק רובוטריק ואז לשנות את זה? יוצא אחד אמפר, לא? מה זאת אומרת? טריק רובוטריק על ה-I וה-RL? נו. למצוא את הזרם? נו. איך תמצא את הזרם? איך תמצא את הזרם? אני מזכיר לכם שאם אתם רוצים, הרי שימו לב, הזרמים של המקורות זרם זה מתנה. הזרמים של R3 ו-R1, מתנה. אם רוצים למצוא זרם במילמן, בענף מסוים, מה תמיד אנחנו עושים? לוקחים את הענף הרלוונטי,
ומדביקים לו את ה-UAB. יפה מאוד. בענפים הקודמים זה היה כל כך מובן מאליו, שאפילו לא כתבתי את זה. יש לי פה UAB 2 וולט, ואני מזכיר לכם שלענף השקול יצא לי פה 8 וולט, וזה 8 אום. זה RL tag. ועכשיו, איך יזרום הזרם? מ-8 ל-2 וולט. מסכימים או לא מסכימים? בקושי שומעים אותי. שומעים אותי עכשיו? כן. אז עוד פעם, הזרם יזרום מ-8 ל-2. יש כאן I, וה-I הזה, אני כותב, 8 פחות UAB חלקי RL tag, זה יוצא לי 6 חלקי 8, כמה זה יוצא? 0.75. 75 אמפר. עכשיו בואו נחזור רגע למעגל המקורי. במעגל המקורי, ומצאתי את הזרם בענף. מי כאן לא השתנה מהטריקובוטריק? כל החלק הזה, אני אראה לכם. כל החלק הזה, שאני עכשיו מסמן בצהוב, הוא לא השתנה. איתי חבר'ה או לא? כן. אז אני טוען שיש לי כאן 0.75 אמפר. מסכימים או לא מסכימים? כן. ואז מה נשאר לי? למצוא רק את הזרם ב-RL. שימו לב, כאן יש לי... בואו נגדיל את זה שיראה כמו שצריך. איך אני מבין אבל שזה לפני שהוא מתפצל, רק למעלה? כי מה אני שיניתי? אני שיניתי רק את החלק התחתון של הענף. אז כל מה שלא נגעתי בו נשאר אותו דבר. אז כאן יש לך 1 אמפר. פה יש לי, חוק איזה שירה יותר נורמלי, פה יש לי 0.75 אמפר. יש לך כאן 1, יש לך פה צומת, כן? פה יש 1 אמפר בוודאות. פה יש לי 0.75 שמצאתי. מה הזרם ב-RL? 0.25. 1.75. 0.75. נכון. 1.75. נכון מאוד. כי שימו לב, 0.75 ו-1 אמפר, שניהם יוצאים מהצומת. יוצאים. חייב שגם משהו ייכנס, חבר'ה. חייב. אין מישהו אחר. ככה זה יוצא. איתי? כן. חוק קירחוף לזרמים, גם אם תגידו שהזרם ב-RL יוצא מהצומת, אין בעיה, נגיד תעשו את זה. אז אתם, מה תכתבו? 1 ועוד 0.75 ועוד IRL שווה ל-0. 0 זה הסכום זרמים שנכנסים לצומת. מבטיח לכם שאם תפתרו את זה, תקבלו מינוס 1.75. מה אומר המינוס? טעיתם בכיוון. זה הכל. אז יוצא, אחרי כל העבודה הקשה, ש... IRL שווה ל-IS4 ועוד IE, זה KCL מה שאני עושה, שווה ל-1 ועוד 0.75, 1.75 אמפר. זה ברור חבר'ה מה שאני עושה, או ש... מישהו לא... שאלות חבר'ה על זה. אתם איתי? כן. יופי. עכשיו, אחרי שיש לי את כל הזרמים, זה בעצם הכנה
לסעיף... רגע, קפצתי מ... זה מיותר, הגימל הזה, שנייה. פתרתי את ב' עכשיו. אז מצאנו את UEB, עשינו את ב', עכשיו ג'. ג', כל מה שעשינו עד עכשיו זה הכנה לג'. תשבת הספק כל אחד מהמקורות, לציין בשביל כל מקור באיזה מצב הוא פועל. ספק או צרכן. אוקיי, עכשיו שיש לי את כל הזרמים וכל המתחים, זה קל נורא. כולם מסכימים ש-IS1 הוא ספק? אתם איתי חבר'ה או לא? כן, הוא עם כיוון, אותו כיוון. אותו כיוון, חבר'ה, שניהם אותו כיוון. לפי זה, IS2 ו-IS3 הם צרכנים. מסכימים? כן. E, מקור המתח E, ספק או צרכן? ספק. ספק, כי החץ הסגול והחץ האדום באותו כיוון. ו-IS4, מה אני עושה איתו? ספק או צרכן? גם ספק. דולר או צרכן. אני טוען שהמתח עליו הוא בכיוון כזה. איך אני יודע? זה הנגד. כי אם הזרם הוא 1.75 בנגד, להזכירכם חוק ברזל, בנגד, המתח והזרם מנוגדים. אז המתח חייב להיות בכיוון שסרטטתי. והמתח על RL זה המתח על IS4. ורואים שהחץ הסגול של 1 אמפר והחץ של המתח הם באותו כיוון. קיצור, ספק. ש-E, IS4 ו-IS1 ספקים. IS2 ו-IS3 צרכנים. מסכימים? כן. בוא עכשיו נתקתק את זה, נכתוב את הדברים. אוקיי. אז אנחנו רוצים סעיף ג' רגע. ביקש ממני הספק של כל אחד. בואו נתחיל מהדברים הפשוטים. P, I, S, מוסף קטן אני כבר לא רואה. I, S, 1. P של I, S, 2. P של I, S, 3. אז כאן זה נורא קל, זה הזרם שלהם. זה כפול UEB, זה כפול UEB. זה גם כפול UAB. אז בואו נראה רגע נעשה את הזרמים. תעזרו לי 4 כפול 2, זה 8 וט, וזה ספק. אחרי זה שם זה, נכון, כן. 3 כפול 2, זה יוצא 6 וט, זה צרכן. ואחרי זה יוצא 1 כפול 2, זה יוצא... שתי וט, זה צרכן, אז מה שנשאר לי, P של E, זה יותר קל, זה I כפול E, כמה אמרנו? 0.75 כפול 16. כמה זה חבר'ה? 12 וט, וזה ספק. עכשיו נשאר לי P של IS4. זה IS4 כפול URL. למה כתבתי ככה? כי המתח של IS4, אוקיי? זה בעצם המתח של הנגד, זה אותו דבר, ואין לי דרך אחרת לדעת את המתח הזה. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז IS4 זה 1, והמתח על RL זה הנגד 8 כפול הזרם שלו. כמה זה יוצא? זה יוצא 14.
14 וואט, וגם זה ספק. אז ענינו גם על סעיף ג'. אוקיי. ד', מהי אנרגיה בוואט שעה המופקת על ידי מקור המתח E במשך 5 שעות? זה סעיף נורא קל, אבל זה סעיף, כמו שאני תמיד אוהב לומר, שבתוכו גלום כל התרגיל. מספיק לי לבדוק לכם את ד', ואני יודע אם פתרתם נכון או לא. למה? בשביל למצוא אנרגיה. איך מוצאים אנרגיה, חבר'ה? יודעים או לא יודעים? אני לא זוכר איזה, אני לא זוכר איזה עמוד זה כתוב לכם בנוסחאון, אבל זה עוד מהסיפור, עוד זה עוד, אפשר להבין את זה מהסיפור של הפיליפינים, אם אתם זוכרים. W שווה T כפול T. בדיוק. אני לימדתי אתכם שהספק באורגינל, זאת הנוסחה שלו. אנרגיה חלקי זמן, או עבודה חלקי זמן. אז מפה, אני יכול גם לקחת את הנוסחה המקורית. אנרגיה או עבודה, זה הספק כפול זמן. אם תסתכלו גם, הוא אמר את זה ביחידות. הוא אמר שהיחידות זה וואט שעה. אוקיי, אז הוא רוצה הספק של E. הספק של E. לא הספק שלי, סליחה. עבודה של E. את ההספק של E יש לי? כן, יש לי, הרגע חישבתי אותו. יצא 12. 12 כפול, הוא אמר 5 שעות. כפול 5. כמה זה יוצא, חבר'ה? 60 והיחידות וואט שעה. זהו. זה סעיף ד', קצר ולעניין. מה שאלו פה? כן, יופי. עכשיו, סעיף ה', מה ביקשו כאן? למצוא מה האנרגיה בג'אולים שמתפתחת בנגד R1 במשך שעה. איך עושים אנרגיה? שוב, אותו דבר, הספק כפול זמן. האם יש לי את ההספק של R1? לא, אבל אני יכול לחשב אותו תוך שנייה. למה? לא טוב. יש לי את הזרם ב-R1, יש לי את המתח ב-R1. אני יכול לעשות מה שאני רוצה. ההספק שלו זה 1 וואט, זה תוך שנייה. אוקיי? אבל מי שכתב את השאלה הזאת הוא מתוחכם. מה הקטע של המתוחכם? שימו לב, שהוא נתן לנו פעם אחת יחידת אנרגיה וואט שעה. אתה צריך לקחת את הזמן בשעות. גם ג'אול זה יחידה של עבודה, של אנרגיה. מה ההבדל בין זה לוואט שעה? מישהו זוכר? אף אחד לא זוכר. חבר'ה, אתם איתי או לא איתי? זוכר שהיה משהו... שימו לב, וואט שעה, זה כמובן וואט, כפול שעה, אין פה יותר מדי מה להתחכם. ג'אול, שזו היחידה הרשמית של אנרגיה, זה וואט, עד לפה בסדר, כפול סקנד. כלומר, מי שכותב לכם בג'אול, הוא אוטומטית לוקח בתור, לוקח בחשבון, שאתם מבינים שצריך לקחת את הזמן בשניות. מה הוא אמר לי פה? הוא אמר, במשך שעה. כמה שניות יש בשעה אחת, חבר'ה? 3,600. נכון, איך אתה יודע לעשות את זה? 60 כפול 60. נכון. בוא נראה, 1 שעה זה 1 כפול 60 מיניץ. אז זה יוצא כבר 60 מיניץ. עכשיו המיניץ האלה, השעות, כל דקה זה 60 שניות. אז כמובן אני מקבל
3,600 סקנד. אוקיי. אז עכשיו, אחרי כל ההקדמות האלה, פי, לא פי, אנרגיה. אנרגיה של R1, זה האספק של R1 כפול זמן. אז האספק שלו, אמרתי לכם, זה 1 וט. הזמן שהוא אמר, שעה, אבל בשניות, זה 3,600. לכן התוצאה היא 3,600 ג'אול. זאת התוצאה. שאלות על זה, חבר'ה. יש לך דרך לזכור את זה? אין מה לזכור. יש דרך להבין את זה. אני בעצם החלפתי את ה-H ב-60 מיניץ, ואחרי זה את ה-מיניץ החלפתי ב-60 סקנד. וכמה זה שווה? ואז אתה מקבל שזה 3,600 סקנד. רגע, איך אתה, כמה אגורות זה, זה שקל? עמית, כמה אגורות זה? לא זכרתי לקשר בין ג'או לסקנד, את החישוב וכל הסבל, בסדר. אז זה מה שצריך לדעת, אוקיי? זה, זה כזה, רוצים לראות אם אתה מבין את החומר, זה בקטנות הדברים האלה, ממש בקטנות. אוקיי? מי שלא מבין את זה, אז הוא יעשה 1 כפול 1, והוא יכתוב שהאנרגיה זה 1 ג'אול. זה ממש לא נכון. הוא לא מבין את ההבדל בין ג'אול לבת שעה. זה היופי של התרגיל הזה. זה ככה מחדד לנו את הדברים. טוב, זה עשינו שני תרגילים. אני עכשיו הוציא אתכם להפסקה קטנה, ואחרי ההפסקה יש לכם את התרגיל הזה של טמפרטורה, ונעשה גם תרגיל ככה, זכר לימים עברו, עם מקור תלוי. אוקיי? אז עכשיו 10:31, 10:50 חבר'ה, מתחברים עוד פעם. אוקיי? סבבה. להתראות.